אנחנו יוצאים עכשיו לביקור היסטורי. זו הפעם הראשונה שראש ממשלה מכהן נוסע לבקר בדרום אמריקה ובמרכז אמריקה. אנחנו נפתח את הביקור שלנו בארגנטינה. אני ביקשתי ממשפחות עובדי משרד החוץ שנספו בפיגוע הגדול בבואנוס איירס להצטרף אליי. משם אנחנו נמשיך לקולומביה ומשם למקסיקו. אני שוחחתי הערב עם נשיא מקסיקו, שיחה מאוד מרגשת. אמרתי לו שישראל נכונה לתת כל סיוע שעומד לרשותנו, והוא מאוד העריך את זה, וקבענו כמובן להמשיך את שיחתנו בהמשך השבוע. ממקסיקו אני אצא לארצות הברית לנאום בעצרת האום, ושם גם אפגש עם ידידי הנשיא דונלד טראמפ. I look forward to our meeting, to my meeting with President Trump, my friend, in the United States in New York. And I want to take this opportunity to wish all our friends in the United States that they emerge safe and sound from these difficult times. This storm too shall pass, and every citizen of Israel is praying for the safety of the citizens of the United States of America. כן, אני רוצה גם תודה, אני רוצה להגיד משהו, ובאמת אני רוצה להגיד תודה לאלפי אלפי אלפי אזרחים ישראלים ואנשים גם בכל רחבי העולם שתומכים בי ועוזרים ומעודדים. ואני רוצה להגיד שבימים טובים ובימים פחות טובים העזרה שלכם והצמיחה שלכם נותנת לי כוח להמשיך לעשות כל הדברים האמיתיים שאני עושה למען כל אלה שצריכים את העזרה שאני משתדלת ומנסה לעשות ככל יכולתי. ופשוט לכולם, לכולנו, שנה טובה, שיהיה רק טוב לכולנו. ומה דעתך על גוף הטענות עצמן? מה חשבת עליהן? יופי שזו מסיבת עיתונאים, שנה טובה. אי אפשר להגיד, אי אפשר להגיד. התבטאות של לא הלך בבוקר, אבל אולי בערב. קודם כל אני יכול להגיד דבר כזה, זה לא מסיבת עיתונאים, אבל אי אפשר להגיד שלא ניסית ושלא ניסיתם. עכשיו יש לנו ביקור היסטורי ואתם מוזמנים להצטרף אלינו. שלום. שלום, שלום. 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 תודה רבה. מה שלומך? שוב אנחנו נפגשים. בסדר? טוב לראות אותך.